עשיתי, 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 עשיתי. אני ממש מגלה פה שאני פחדנית. אני מפחד מדי, אני לא עשיתי את זה בחיים. לא עשיתי. קל. כן. במסור, הצלצול, הצעקה. אני פחדנית ברמות קשות, באמת אין פחדניות כמוני. ראיתי סרטי אימה עם אנשים, היה לי סיוטים שבוע, הפסקתי. אני לא ניגש לסרטים בגישה שזה אמיתי, אז בואו נפתח, אני צוחק על זה. ולפעמים אני הולכת גם לסרטי אימה ואני אומרת, טוב, נו, אולי זה, יוצאת באמצע, כאילו בקטע כזה. ברור. הייתי במלא. סורי, לא עשיתי. אני פחות טוב בחדרי בריחה, תראו אותי במשחקי כדורגל. לא, אבל אני כן מפחדת מג'וקים ודברים כאלה, זה מגיל אותי. לא, ואני גאה בזה שבחיים לא הרגתי חיה. גם נמלים אני נזהר ממש. אם הרגתי בטעות, אני לא יודע. אני ממש אוהב את כל החיות. יצא לי להרוג איזה עכביש, אז לקחתי את הקפקף, דפקתי לו בראש, כאילו, אין פה יותר מדי חוכמות. כן. כל יום, בכל יום, כל הזמן. כן, נגיד בסדרה. אני גם מכירה אתכם, אתם תעשו את זה בסלואו מושן. הייתי עם חברים בסרט איט. יש שם איזה קטע מלחיץ כזה שהליצן בא לה על מקלחת. דפקתי צרכה, כל העולם שמע אותי. קופץ משהו, אז אתה נבהל, צועקים. אמא שלי ממש ממש אוהבת ליצנים. אז יש לנו בבית ממש כזה קיר של ליצנים. אז כל יום אני מסתכל על הקיר עם הליצנים באחת וחצי בלילה, וקורה שאני צורח לפעמים. ברור, אני חושב שזה קורה לכל אחד היום. לא, פחדנית, לא הולכת בחושך לבד. ילדה פחדנית, מה לעשות? פחדנית. יש בדרך לבית שלי רחוב כזה שהוא חשוך מאוד, בשעות לא שעות בלילה לפעמים הוא קצת מפחיד, אבל זאת הדרך, ככה מגיעים הביתה. זה לא קורה לך כל הזמן שאת בבית ואת שומעת רעשים ו... לא משנה, זה קורה רק לי. זה קורה לי תמיד. פתאום התחלת לדמיין שפתאום מסובבים את המפתח ואני רואה שכאילו פתאום מישהו נכנס. יש לי את זה, יש לי את זה, יור. בטח, פשוט לקחתי מחבת והתהלכתי בבית, חדר-חדר. אני פותח דלתות עד הסוף, מדליק אור, שהוא לא מסתתר מאחורי דלתות וכאלה. עשיתי. וואי, איזה שאלה דארק. זה כבר הגזמה, מישהו אמר שהוא כן עשה? כן? הייתי צריך לצלם פעם סצנה שאני רץ, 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 בצוק. והרגשתי שאין לי אוויר. איבדתי הכרה, היה לי פשוט כזה, ממש כזה... הייתה איזה פעם אחת שהיינו באירוע משפחתי, ושיחקנו בכדור, אני והבני דודים שלי, ואז הכדור עף לאזור של פרות. וברגע שאנחנו נכנסנו למטה, פתאום אזעקה. כלובים נפתחים, אנחנו רואים כלבים מאוד אגרסיביים נוערים לעברנו. עכשיו אנחנו עומדים באמצע והם מקיפים אותנו, פתאום דוד שלי קפץ מלמעלה, והתחיל פשוט להרחיק משם את הכלבים. זו הייתה סיטואציה הזויה לחלוטין. אני ממש פחדתי באותו רגע. לא יצא לי עדיין. אבל נשמע מגניב, להתעקע באיזה מקום, זו סיטואציה, זה נראה לי די מגניבה. ננעלתי בבסיס שאני משרת בו לילה שלם. זה הדבר הכי מפחיד שקרה לי בחיים, כי אני גם שמרתי שם שבת, ולא יכולתי לעשות שום דבר, הייתי תקוע בפנים, בתוך תא שירותים. התחלתי לבכות ולהתקשר לאמא שלי, בסוף הזיקו מישהו שיציל אותי. סיטואציה לא נעימה. עכשיו הייתי עם אמא שלי, אבל אני נכנסתי מאוד לפאניקה. התחלתי לחוץ כזה על כל הקומות, לראות אם אני אצליח איכשהו לצאת. נזכר לי די חדר בריחה אם אפשר כזה להשוות. זה היה אצל הרופא שיניים. מאז כל יום שאני הולך אליו, אני לא עולה במעלית. אני ממש פחדתי, כי זה היה לבד ולא היה לי טלפון. ונשארתי שם אולי איזה 40 דקות, כן? תקועה במעלית, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע, אף אחד לא זה, עד שבאו לחלץ אותי.